אז ערב טוב, ואנחנו נמצאים במפגש שבו אנחנו רוצים לנסות להבין איך אנחנו יכולים לייצר יציבות בתוך חוויה של אי ודאות שהמצב, המלחמה הזאת מייצרת, ולמעשה להבין את המנגנון, איך המוח שלנו עובד, איך הוא מגיב ולמה אנחנו עובדים באוטומטים האלה, ואיך אנחנו יכולים ליצור חוויה של מחסה או ביטחון בתוך החוסר ודאות הזאת. מה מיד? חמוד. אייל שנמצא כאן בתור משתתף פעיל, שזה מאוד עוזר לי לעבוד עם הזום ולהרגיש שאני עובדת עם אנשים ולא כי אני עוברת להקלטה ולא רואה אתכם, אז מזכיר לי לספר ששמי מלכה קריינר, ואני פסיכותרפיסטית שמטפלת ומלמדת כבר למעלה מ-23 שנה, בקליניקה פרטית ובמרחבים שבהם אני מעבירה סדנאות ומלמדת את הידע שבא לאפשר לנו לחבר בין הגוף לנפש ולדעת להבחין מי אני ומי זה החלק הזה שאנחנו קוראים לו ביוגה המכשיר שלנו, ובעצם להצליח לפעול שלא מתוך עולם הרגשות והמחשבות והאוטומטים שלנו. אז השילוב בין שני התחומים האלה של עבודת גוף נפש דרך התת מודע, שבעצם אני עוזרת לאנשים להגיע למקור קונפליקט שמייצר מחלה או מייצר דפוס שחוזר על עצמו, ולכן אנחנו תקועים בלופים ולא מצליחים לצאת מתוך התנהלות או תפיסת חיים מסוימת, ואז אנחנו חוזרים על אותם טעויות ובעיקר אותן צורות מחשבה שמולידות אותן התנהגויות, ואז אנחנו יוצרים את אותה מציאות ואנחנו לא מבינים למה אנחנו רוצים שזה ישתנה או רוצים שזה לא יבוא לידי ביטוי, ובכל זאת החיים או המציאות אנחנו לא פוגשים את מה שהיינו רוצים לפגוש. אז השילוב בין שני הכלים של העולם עבודה עם התת מודע, לחלץ את סיבות השורש של כל דבר, יחד עם היוגה או ליתר דיוק חוכמת היוגה שמביאה לנו את המיינדפולנס, שמאפשר לנו להתבונן ולזהות מי אנחנו, שאנחנו זה לא המכשיר הזה, אנחנו זה שיכול להסתכל על מחשבה, על רגש, על תחושה. אז אנחנו תכף נעשה התבוננות כזאת. אבל לפני כן אני רוצה שנבין שבעצם בימים האלה, כל פעם שאנחנו חווים קיבוץ, כל פעם שאני שומעת על משהו והתגובה האוטומטית של הגוף שלי זה, ובעצם מה שקרה, השרעפת התכווצה מאוד, ושמרה אגרה עוד חוויה, עוד חוויה ועוד חוויה, ולאט לאט אנחנו הולכים ויוצרים לעצמנו מחסומים פיזיים בתוך הגוף, בעיקר בשרעפת, שהיא המנגנון שעובד עם הריאות והנשימה, וכל פעם שמופיע פחד הוא בעצם מצליח לקבץ עוד חלק בתוך היכולת שלי לנשום, ולנשום זה לנשום את החיים. אז אני ככה אשתף אתכם במשהו אישי, שבעצם שני הבנים שלי נמצאים בעזה, ומתוך חוויה של נמצאים בסכנת חיים מתמדת, והמוח שלי, המחשבות שלי, האוטומטים שלי, זה כל רגע ללכת לבדוק, רגע מה קורה איתם, וכיוון שאני באמת מתרגלת הרבה מאוד שנים את הידע, אני א' נמנעת מלהיחשף כל הזמן לחדשות, אני מתעדכנת ממש בראשי פרקים, וב' אני למדתי בעצם כל פעם שאני דואגת, להפנות את תשומת הלב לילד שלי, לאחד מהם שאני מרגישה אותו יותר ספציפית, וליצור סביבו ספירלה צהובה, שהיא בעצם משמשת כמו מבנה אנרגטי, במקום לשים עליו פעמון זכוכית, שזה דרך שמה שהדאגה עושה לאנשים שאנחנו דואגים להם, זה כאילו שלקחנו פעמון זכוכית, שמים אותו עליהם, והם מרגישים שהם לא יכולים לנשום חופשי, הם מרגישים את הדאגה בדרכים לא מילוליות, וזה משהו שאני מכירה אותו ממש ממש עמוק מגיל מאוד צעיר, ולכן אני עבדתי וממש לימדתי את עצמי, אילפתי את עצמי, כל פעם שאני דואגת, אני מפנה את תשומת הלב לאחד מהילדים שאני דואגת להם, או למשהו אחר שאני דואגת לו, ואני למעשה יוצרת שם חוויה של הגנה, איזושהי ספירלה
במקרה הזה אני יוצרת ספירלה רחבה מלמטה והולכת ומתכנסת כלפי מעלה, צהובה היא להגנה. יש עוד ספירלות בעוד צבעים שאנחנו עושים איתם עבודה אנרגטית, אבל נתחיל מזה. אז בזמן הזה אני באמת משתדלת לא להיחשף יותר מדי לדרמות, אלא באמת לראות בראשי פרקים, ואם אני פוגשת בן אדם אני אשמע את הסיפור שלו, ואני פוגשת הרבה מאוד חבר'ה שהצליחו להינצל מהמסיבה ברעים, ומגיעים אליי לטיפול של אחד על אחד, ואני ממש מרגישה שאני הצלחתי להבין מה בעצם הם צריכים. וההבנה הזאת הולידה את התרגיל הזה שאני הולכת לעבוד איתכם היום וללמד אותו, וכיוון שאני רואה, אני פותחת פה סוגריים, אני רואה את ההתפתחות של האנושות. ההתפתחות שלנו היא בעצם לעלות ממש עליית מדרגה מאוד משמעותית. זה כאילו שאנחנו צופים על העולם מקומה ראשונה בתוך בניין, ואנחנו הולכים לעלות לקומה שלישית או רביעית או חמישית. וברור לכם שמה שאנחנו רואים משם הוא שונה לחלוטין. אז לכן השפה וההבנות שיש לי מקומה ראשונה הם מאוד מאוד מסוימים, ואני לא אוכל להשוות אותם למה שאנחנו רואים מקומה רביעית או חמישית. או להבדיל, אני בכיתה א' ואני רוצה להבין חומר שנלמד בכיתה י"ב. אין לי אפשרות כזאת, אין לי כלים. אז אנחנו כאנושות באמת הולכים במקום של התפתחות, אבל אנחנו הולכים לשנות את כל המבנים שאנחנו תופסים, מבנים של צורות חיים, מבנים של ניהול, איך אנחנו מתנהלים בעולם הזה, אנחנו רגילים לממשלות, אנחנו רגילים לדתות, אנחנו רגילים למבנים כלכליים שמנהלים אותנו, אם זה הבנקים, אם זה אותם גופי ביטוח, מספרים לנו שהולכים לבטח אותנו כי אנחנו בסכנה, ואם נשלם כסף אז יהיה לנו ביטוח. אז הנה עוד דרך שלנו למצוא ודאות בתוך החוסר ודאות שקיים כל הזמן. אוקיי, בואו, אנחנו כל החיים מסתובבים, חיים, וכל הזמן לא מרוצים עד הסוף. ולא נוח לנו עם זה גם שאנחנו לא מרוצים, כי בעצם מה אני לא מרוצה? יש לי כל מה שצריך, אבל זה לא בכדי. זה עוד חלק מהעניין הזה של ההתפתחות שאנחנו רוצים בעצם להתבונן, לחוות את עצמנו בצורה אחרת, וזה את עצמנו. זה אני, בעידן של אותה התפתחות שאנחנו מדברים עליה, הולכת לדעת מי אני כנשמה. אנחנו מכירים את עצמנו ומתנהלים בתור אדם, בתוך גוף, הכרה, וזה מי שאנחנו. עכשיו הידע המבחין, אותו ידע יוגי הרב יומין, ממש מלמד אותנו איך להבחין שאנחנו, זה אותו חלק שמתבונן, אותו חלק שרואה, אותו חלק שאנחנו קוראים לו מודעות. יש פה איזו סכמה מאוד יפה שמראה פה עין, פה זה אדם, ופה זה העולם, השמש. ולמעשה היוגה אומרת, אנחנו, זה הביג סלף, זה האס הזאת, צופים ב-small self, small self זה כל ההכרה, הדרך שלנו להכיר את העולם היא באמצעות החושים, החושים מדווחים לנו, קרה משהו, ומיד אנחנו רואים, שומעים, מריחים, מתכווצים, עולה פחד, פחד יהיה בצורה כזאת, פחד חרדה, זה כמו אש נחווה, לעומת זאת כל החוויות של הדיכאון והייאוש, ואני לא רואה אופטימיות, זה יהיה כמו בוץ, כמו חושך, כמו כבדות, ויש לנו גם מצב בתוך המכשיר הזה, שהוא מצב שלישי שמאפשר לנו לראות בבהירות. אז היוגה, המיינדפולנס, בא להביא לנו ככלים את היכולת שלנו, אם אנחנו במצב של פחד תהומי או במצב של ייאוש או כבדות, איך אנחנו למעשה מנקים את המצבים האלה ומביאים את עצמנו למצב של בהירות, כך שאנחנו נראה את העולם עצמו דרך משקפיים נקיות, בהירות ויציבות. אז, אבל אנחנו זה. והקפיצה של המודעות הזאת הולכת להביא את האנושות לראות את עצמנו בצורה מודעת, פשוטה, שזה מי שאנחנו. וכמו שאתם מבינים ורואים, רוב האנשים, רובנו, גם אנחנו, לא כל הזמן, גם אם אנחנו עוסקים ומנסים ולומדים ומתרגלים,
אנחנו לא כל הזמן במודעות הזאת. זה קשה להיות כל הזמן במודעות הזאת. אז אנחנו בעצם מבינים שאנחנו נמצאים בתוך סערה מטורפת, ששום דבר לא מצדיק את מה שנעשה בה, כן? גם לא התפתחות כזאת, אבל זה מה יש. ואחד הדברים שהיוגה מלמדת אותנו להיות עם מה שיש. מה שיש עכשיו. זה לא אומר שזה מה שיהיה עוד שעה, וזה לא אומר שזה מה שיהיה עוד חודש, וזה לא אומר שזה מה שיהיה עוד שנה, אבל זה מה שיש עכשיו, ואנחנו צריכים לדעת לעבוד עם מה שיש עכשיו. אז אם עכשיו יש לי אוסף של רגשות, של פחד, של כאב, של ייאוש, של זעזוע, של אין לי כוח להתמודד עם כלום, כל אלה כל כך לגיטימיים בזמנים האלה, ומה שאנחנו למדים ביוגה זה לתת מקום לכל הרגשות האלה, ולא להגיד זה מא' עד ב' אני יכולה להרגיש, ג' וד' לא, לא, זה כבר לא. מה שאנחנו עושים ביום יום. ביום יום אנחנו לא מרשים לעצמנו להרגיש כאב, דחייה, פחד, אני מיד אלך להשקיט את הרגש הזה באיזושהי צורה, אלך לעשן, אלך לשתות, אלך לאכול משהו, אלך לדחוף, בדרך כלל אנחנו עושים את זה דרך הפה, כדי לא לתת ביטוי או מקום לרגש בתוך הגוף. וזה האסון שלנו. פה הוא מתחיל ונגמר סיבת השורש של האסון שאנחנו חיים אותו, שאנחנו לא מרשים לעצמנו להרגיש. אז עכשיו כשבאים גלים כל כך גבוהים, הם לא משאירים לנו בכלל ברירה, אנחנו מרגישים. אז אני רוצה שתוסיפו למקום הזה אישור וחמלה לעצמנו, לתת לעצמנו להרגיש את הדברים האלה ולדעת שכל רגש, אם תסתכלו על היום שלכם, או על יום שבת שעבר, מה עבר מאז, איך הגבתם אז, איך לא יכולתם לנשום כמה שעות, איך היום אתם כן נושמים, כן הולכים לראות איזשהו סרט בטלוויזיה, כן יוצאים החוצה להליכה, כן עוסקים באיזושהי פעילות יצרנית שעושה טוב, אנחנו לא כל הזמן באותו רגש קשה. למה? כי זה טבע הרגשות. כל רגש, קשה ככל שיהיה, תמיד מתחיל, מגיע לשיא ומסתיים. אנחנו תכף נתבונן גם בזה. אז, אבל מה שאני רוצה כרגע, כדי לאפשר לנו בכלל לקלוט ולאפשר לנו תרגול עמוק יותר, אני רוצה שננער מתוכנו רגשות כלואים. עכשיו, הדרך נפלאה היא דרך אסנות, כן, דרך היוגה, אבל אני מרגישה שלנו כיום, בזמנים האלה, אחד הדרכים הכי טובות זה עם מוזיקה, ואחד הדרכים הכי טובות זה מוזיקה טרנסית, שקצת מוציאה אותנו מהראש, ומאפשרת לגוף לנוע. אז אני הולכת לשים כמה דקות, ממש מעט, 3-4 דקות, מוזיקה שבה אנחנו הולכים לנער את הגוף, לעמוד, ולהתחיל לנער, ממש ראש, ידיים, כתפיים, עד שנוכל להרפות לתוך התבוננות. אז זאת המוזיקה. רגע. אנחנו נעמוד, ועם העקבים, ממש ככה נפרוד, ועם הידיים, והכתפיים, והראש. אנחנו נותנים לכל הגוף להתנער, לשחרר מתוך השרירים, מתוך המפרקים, מתוך העצמות, רגשות כלואים. כל מקום הוא מקום טוב שבו מתגורר לו רגש כלוא. תעצמו עיניים, ובואו נצא לאיזה טריפ קטן. שחרר את הכתפיים, לכופף ברכיים. ולנשום. נוציא אוויר.
תראו פה פתוח נושם, כתפיים רפואיות, ברכיים רפואיות. מי שרוצה אפשר מהעקבים לנער, אבל אפשר גם רק עם הברכיים. אולי ידיים, להיות מצ'ופרות וחלקים. העורף משוחרר. הראש יכול לרדת למטה, למעלה, בגדים. חופש. תראו שזה משפיע על שרירי הגב. אתם שומעים את המוזיקה? ענת, רק את לא שומעת, זה משהו אצלך. חבר'ה, גם אם לא שומעים, אתם פשוט תנערו. נערו, נערו, נערו. תרימו ידיים למעלה, תנערו קצת ידיים. ונער למעלה, ובבת אחת להתכופף ולהוציא צפי של וואו! עוד קצת, ננער. ממש עוד דקה. פשוט תרגישו שאתם מעוניינים לשלח, לשחרר. טוב. מה שנעשה כעת, עוד 3 פעמים כאלה, למעלה, חזק, לנער, ובבת אחת להתכופף ולהוציא צליל של חזק. ולאט לאט לעצור את התנועה. לעצור את התנועה. איפה שאתם, פשוט לשים לב
לחוויה של הגוף. תישארו בעיניים עצומות ותרגישו. תרגישו את התחושה בכפות הרגליים. ואז תעבירו את תשומת הלב לתחושה בגב, בעמוד השדרה. שימו לב אם יש חום או תנועה או עקצוצים. ותעבירו את תשומת הלב לעורף, מאחור. פשוט תרשמו לעצמכם איזה מין תחושות אתם מרגישים עכשיו. תעבירו את תשומת הלב עכשיו אל הפנים. ועכשיו תחפשו עם תשומת הלב איפה אתם מרגישים זרימה של אנרגיה, של חום. איפה יש תחושה שלא יכולתם לשים לב אליה קודם, כמו משהו חדש בגוף. ועכשיו תעברו לישיבה כולם. ובישיבה אתם רוצים לשבת ביציבות, אבל בנינוחות. לא זקוף מדי, אבל גם לא מרוח מדי, כך שנוכל לשים לב. שתשומת הלב תוכל להיות מופנית להקשבה, להתבוננות. עכשיו אני רוצה שתשימו לב מה התחושה בגרון, קדימה, אבל מבפנים. ותעבירו את תשומת הלב אל התחושה בלשון. תראו שאין לכם בעיה להזיז את תשומת הלב ממקום למקום, כי זה טבעי. תעבירו את תשומת הלב עכשיו לאוזניים, ותראו אם מבחינת הטמפרטורה, האם חם יותר. אל תרוצו למזגן. תנו לעצמכם להיות עם מה שיש. ועכשיו נסו לקלוט כמה שיותר צלילים. ותנסו לראות מתי צליל נגמר ומתי מתחיל משהו אחר. צליל אחר. ואפילו תיתנו לו שם. שמתם לב לרחש של מזגן, תגידו מזגן. שמתם לב לדופק שלכם, תגידו דופק. אם שמתם לב לנשימה, נשימה. אם שמעתם את מי שלידכם נושם, תנו לזה שם. כשאנחנו נותנים שמות, אנחנו מבחינים, מזהים. ועכשיו נעביר את תשומת הלב כמו לקלוט עוד דברים. אולי איזו מחשבה שרצה לכם עכשיו. אולי איזו תחושה מהגוף שעולה חזק. אולי בא לי להזיז את הרגל. אז להגיד, תחושה ורצון.
או מחשבה. ועכשיו אני רוצה שתביאו איזשהו רגע שמאוד מאוד הפחיד אתכם, קיבץ אתכם, גרם לכם לקושי רגשי גדול. תנסו להיזכר, אבל להביא את זה כתחושה, ולנשום ולהסתכל על זה. גם כשקשה והגל עולה, אנחנו רק מנסים להיזכר, לפעמים זה יכול להיות חזק ולפעמים להיות חלש. נסו להתבונן, לנשום, ולראות מתי הרגש הזה מגיע לשיא, ובעיקר מתי הוא מסתיים, ותראו מה קורה אחרי שזה מסתיים, אם זה מסתיים. תבדקו. לעולם, לעולם, כל מה שעובר במוח שלנו, בהכרה שלנו, בגוף שלנו, הוא תמיד יש לו התחלה, משך וסוף. למה? כי זה טבע העולם. כל מה שחי, כל מה שמתרחש, מבחינת הטבע, מה שסביבנו, תמיד תמיד משתנה. שום דבר לא נשאר קבוע. לכן גם רגשות, גם מחשבות וגם תחושות וגם כאב כרוני מתנהג בגלים. והחוכמה היא ללמוד, לראות מתי גל חדל ומתחיל גל אחר. גל מחשבה אחר, גל רגש אחר, בא לי לאכול משהו, לא נוח לי, אני רוצה להזיז את הגוף ולשנות תנוחה. זאת אומרת שהנה, תשומת הלב תראה לנו שיש איזה גל אחר בקופסה, במודעות, בהכרה. אז אנחנו רוצים לשים לב לזה. ועכשיו אנחנו נעשה עוד משהו מאולץ, ונביא זיכרון של רגע קסום שהלב שלנו נפתח. זה יכול להיות גם בימים האלה, כשאני עוסקת בנתינה, ואני מרגישה מה האדם השני חווה כתוצאה מזה, הלב שלי נפתח, אני מרגישה רגע של אושר, וגם זה מתקיים, תמיד. אבל יש לנו כל כך הרבה רגשות אשמה על זה, כי זה נראה לנו לא הגיוני, לא טבעי, לא נכון, אבל זה בסדר. זה גלים בהכרה. אז עכשיו שאתם מעלים, כמו דימר כזה שאני מסובבת ומעלה את העוצמה של הרגש, תעלו את הרגש הזה של הנעים, אהבה, התרגשות, שמחה, ותראו, תוך כדי זה שאתם נושמים ומתבוננים, מתי הרגש הזה מגיע לאיזשהו שיא, ומתי הוא מתחיל לרדת, ומתי הוא נגמר ומתחיל משהו אחר. ותשאלו את עצמכם, האם כשנגמר הרגש הקשה והתבוננתי עליו, מי זה שהתבונן עליו? האם זה אותו מתבונן, רואה, שראה גם את הרגש הנעים? או שזה מישהו אחר פתאום נכנס לראות? איך היינו קוראים לו? אני, נכון? אני מסתכלת, צופה, רואה את הרגש שכואב, ראיתי אותו וכאב לי בכל הגוף, כאב לי פה, כאב לי שם, לחץ לי כאן,
והוא נגמר. ואז באתי כי ביקשת מאיתנו לדמיין משהו, להיזכר במשהו, תדר אחר, רגש אחר. וזה אותה אני שמסתכלת על הרגש האחר. אז מה קורה לאני הזה ברגע שאובייקט שהסתכלתי עליו נגמר? האם מתתי? האם נגמרתי? או שאני ממשיכה להתקיים בתור רואה, בתור צופה? אז מי אני? אני זו שרואה, זה שרואה, שצופה, שמתבונן על רגש, על מחשבה, על תחושה, על הזדהות, על זהות. אני כזאת, אני אחרת, אני טובה, אני לא טובה, אני ערכית, אני לא ערכית. כל השיפוטיות והביקורת, כל זה זהויות שלנו וכל זה שייך למכשיר הזה, להכרה ולגוף שלנו. אבל בתוכנו מצויה אותה, כמו שהראיתי לכם, אותה עין שצופה על ורואה את כל האובייקטים. וכל האובייקטים, הטבע שלהם דומה. כל הרגשות, הטבע שלהם דומה. יש להם התחלה, משך וסוף. נכון, הם יבואו עוד מעט עוד פעם, נכון. אבל הגל עצמו, אנחנו מתחילים ללמוד לזהות אותו כגל זמני וחולף. ואני זאת שיכולה להסתכל עליו, אני שונה ממנו. אז זה אפרופו איפה אנחנו בדבר הגדול הזה, בתרחיש האנרגטי, התפיסתי, שהוא מעבר לטרגדיה ולזעם ולכעס ולפחד ולשנאה. אני זו שיכולה להסתכל על זה וזה וזה וזה. ואני בתור משהו לא זמני ועד, אני הקבוע. אבל זה לא אני הגוף הזה, זה לא אני הזהות הזאת מלכה. לא. זה החלק בתוכי שמתבונן על, זה החלק הנצחי הזה שיכול לראות את. אבל זה דורש תרגול. ואנחנו ממש ככה, זה מבואה לתוך התרגיל היותר גדול שאני רוצה לעשות איתכם. ומי שעם עיניים עצומות יכול לפקוח ולקחת שאיפה עמוקה לבטן, לעצור, להרגיש את הגבולות של הגוף ולנשוף עם צליל של שוב שאיפה עמוקה אל הבטן, לעצור, להרגיש את הגבולות של הגוף ולשחרר נשיפה מהפה עם הצליל עוד שאיפה כזאת, מהאף מכניסים ממש בחוויה חושבים על הבטן, למלא את בית החזה, לעצור, להבחין בגבולות הגוף. כשאנחנו בעצירת נשימה עם אוויר בגוף, אנחנו יכולים לחוות את הגבולות שלנו. ואז לנשוף. יופי. עכשיו עשינו בעצם ניעור, ועם ההתבוננות אנחנו עשינו תרגול של מיקוד באובייקט אחד, ואחר כך התבוננות רחבה בכל מה שאנחנו קולטים, הסתכלנו על מחשבה, על תחושה, זה גם היה אובייקט אחד, אבל בעיקרון זאת הדרך שלנו לחקור, ובגדול זה חלק מהשלבים של התרגולת מיינדפולנס, שנורא כדאי ללמוד את זה כתרגולת שלמה, ממש ללכת ללמוד, לעשות קורס, ובעמותת קדן מלמדים את זה כל הזמן, עדיין המורים של קדן, ואני אחת מהם. זו עמותה שהקימה גלית לוין, שבאה להביא ידע משחרר מסבל. הסבל שלנו הוא בהזדהות עם הגוף הזה, עם ההכרה הזאת, עם הרגשות, עם המחשבות, עם התחושות. שימו לב, זה מה שגורם לנו סבל.
והבודה אמר, סבל נובע מזה שאנחנו בורים, לא יודעים. מה אנחנו לא יודעים? אנחנו לא יודעים מה הטבע האמיתי שלנו. אנחנו מזוהים עם עולם התופעות. עכשיו, בואו נחזור לנושא שלנו. יציבות באי ודאות. ודאות? מהי ודאות? מה אנחנו רוצים כשאנחנו קמים בבוקר? טבע האדם, אף אחד פה לא שונה מהשני. כולנו קמים בבוקר ורוצים להבטיח לנו, אנחנו רוצים ביטחון, שהצרכים שלנו ימולאו, שיהיה לנו מה לאכול, שיהיה לנו כסות, שיהיו לנו בגדים, שיהיה לנו חום, שלא נקפא מקור או נמות מחום, ושנרגיש בטוחים, שייכים. עכשיו, מה יגרום לי לעומת אחד מכם להרגיש פחות בטוחה או פחות שייכת? הרי זה כל כך תלוי בהיסטוריה שלי, בעולם החוויות שלי. עכשיו, האם אני בחרתי? האם אתם בחרתם את הבסיס שעליו, שממנו אתם תגיבו לסיטואציה נוראית כזאת או אחרת? אנחנו הרי מגיבים אחרת בגלל שהרקע שלנו שונה. והרקע שלנו, אנחנו מתכוונים וקוראים לו הידע שלנו. מהו הידע שלנו ואיך הוא נוצר? אנחנו לא בחרנו אותו. אף אחד מכם לא בחר איך הוא יגיב באופן אוטומטי לסיטואציה שתתרחש. אוטומטית. אם אנחנו עושים תהליך מודעות, אנחנו כבר מגיבים ממקום אחר. אבל באופן אוטומטי, אנחנו נגיב לפי הידע שיש לנו בתוך המכשיר הזה, בתוך הראש הזה. ואיך נוצר הידע? הידע נוצר ב7 שנים הראשונות של החיים שלנו, בהם האונה הפרונטלית עוד לא מפותחת מספיק, כדי לברור איזה ידע ייכנס כאמת, ואיזה אני אגיד, לא, זה ילדה בת 4 שרואה את ההורים שלה רבים והולכים להרוג אחד את השנייה, היא לא אומרת זה, אני לא מכניסה בתור ידע. הורים רבים, זה טוב, זה רע, כל כך תלוי בחוויה, איך היא מונסחת באותו רגע בפנים, אבל אין בחירה להגיד, את זה אני מכניסה ואת זה אני לא מכניסה. כל מה שאנחנו חווים, חוויות, הכוונה היא כל דרך החושים, ראינו, שמענו, הרחנו, חשנו, טעמנו, חוויות. ממתי? מרגע שהמוח שלנו מפותח מספיק בתוך הרחם. אני עובדת עם אנשים בעצם בסוג של, זה לא היפנוזה עמוקה, זה היפנוזה קלה, אבל אנחנו חוזרים לחוויות ראשוניות, ולכן אנשים ששאלנו מה מקור מחלה או מה מקור קונפליקט, הגענו לחוויות גם בתוך הרחם. ויש אנשים שממש חוו את הלידה שלהם, ויש אנשים שחווים, מישהי חוותה, ששאלנו מה מקור הקושי שלה להתקדם מקצועית, הביטחון העצמי של העשייה שלה, היא ראתה את עצמה כילדה בת יומיים, שהזריקו לה זריקות בעקב, ותמיד היו לה בעיות ועניינים בעקב, ולא קישרה בין השניים. וכשהיא הלכה לשאול את אמא שלה, מה עשו לי כשהייתי תינוקת בעקב? היא אומרת לי, אוי, זה היה היום ונורא. הם לא הצליחו להכניס לך זריקות, כאילו כל מיני חיסונים וכאלה, והם הזריקו את זה בעקב, אמרו, זה הכי פחות יכאב לך שם. זיכרונות שאנחנו לא אמורים לזכור. הספוג, האונה הפרונטלית הלא מפותחת, הופכת אותנו לספוג עד גיל 7, כל נספג פנימה, נספג כידע אמיתי. איך שהתייחסו אלינו, מה היה הדימוי שלנו בעיני ההורים, איך הם, זאת ביישנית, זה חצוף, הוא מטומטם, כל מה שנאמר עלינו, אנחנו אימצנו בלי לדעת אפילו, וזה נכנס לתוך המחסן הגדול. המחסן הגדול זה התת מודע, כל מה שאני לא זוכרת במודע, והמדע מדבר על 97% נמצא בתוך המחסן שלנו, ורק 3% זה משהו שאני יכולה לזכור. לכן, ביום שבו אני עשיתי תהליך כזה, והצפתי חוויות שלא ידעתי שהיו קיימות, ויש לי זיכרון נפלא.
הבנתי שיש פה משהו אחר, משהו שעוקף את המיינד שלי, עוקף את החוויית והצורך הישרדות שלי ושליטה, ובעצם הגענו אל חלקים שיכולתי להשפיע עליהם אחרת היום. אז אנחנו נתנסה עוד מעט במשהו שאני מקווה שיציף משהו מתוך התת מודע שלכם, שקשור לחוסר ביטחון. כי מה שראיתי לאחרונה עם החבר'ה שמגיעים אליי מהמסיבה, זה שהחוסר ביטחון, הזעם, הפחד, האימה שמלווה אותם היום, כשעשינו את התרגיל הזה, ראינו שיש לזה בסיס בכלל משנים ראשונות בחיים שלנו. וזה רק כמו לחץ על הכפתור של החוויה הטראומטית, והפעיל את זה בצורה כזאת או אחרת. תסתכלו, אנשים שיצאו משם, גם מהיישובים שעברו את התופת, מגיבים אחרת אחד מהשני. אז שוב זה הידע הזה, אלה החוויות האלה, זה הכפתור שנלחץ, ובעצם אנחנו יכולים ללכת ולהטעין מלמטה, כמו שורשים, כמו חומר שתומך אני מדמה אותנו לעץ, ומה שאני רואה, נאמר שהשימוש בחומרים משני תודעה, מרחיבי תודעה, נועד לאפשר לראות מי אנחנו באופן הרבה יותר רחב ממה שאנחנו תופסים בדרך כלל. אבל כשאנחנו בעצם עושים, אני עושה את התנועה הזאת ואני רואה עץ, אני רואה עץ ענק, מרחיב את התודעה לפה, ואני גם זה, ואני גם פה, ואני גם, והעולם הוא גם כאלה דברים, וכאילו העץ פה, העלים, הענפים גדלים, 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 אבל מה קורה עם השורשים? מה יחזיק את העץ הזה? וכשבאה החוויה שטלטלה את הגזע הזה כל כך חזק, החוויה היא של נפילה, החוויה היא של אובדן דרך, החוויה היא של אין במה להיאחז. זה מה שאמרתם קודם, זה ייאוש, זה אין תקווה, זה חוסר אונים. כי העץ שלנו יתערער, ואנחנו נדרשים לחזק את השורשים. אז בואו נעשה את התרגיל. אני גם אקליט אותו באודיו לבד, לחוד. יש לי שאלה, אבל אתם לא יכולים לענות לי. אם אני עוצרת את ההקלטה עכשיו ומתחילה אותה שוב, אז יש לי שתי הקלטות. אוקיי, אז מה שאנחנו נעשה זה אני אעשה את זה בעריכה אחר כך, אבל אני רוצה שגם תהיה הקלטת אודיו. התרגיל נקרא הממד הפנימי או הממד הרגשי, שם שהמצאתי לו, מתוך חוויה שאנחנו המון נמצאים בעלים, בהיבטים החיצוניים שלנו, בהתנהלות שלנו, בפתיחת המודעות שלנו, בחוויות, ולמעשה הגזע שתלוי בשורשים, עובר חוויה בתקופה הזאת של מישהו מנער לנו את הגזע, ולמעשה אין לנו גזע, כפשוטו, והחוויה היא שאין לנו על מה להישען, כי השורשים כמו מתנתקים, או לא מספיק חזקים. אז התרגיל הזה בא לחזק את השורשים שלנו, ולאפשר לנו חוויה של ביטחון בפנים. אנחנו בדרך כלל מחפשים ודאות בחוץ, רוצים להבטיח לעצמנו שבחוץ יהיה בטוח, שבחוץ אני אדע איך להגיב, או שלא יקרה משהו רע, כי אני רוצה מהר לדחות אותו, ושיקרה רק משהו טוב, ואני רוצה להיאחז במשהו הטוב הזה. ומסתבר שאני לא יכולה להיאחז לאורך זמן במשהו נעים, נכון? יש לי תחושה נעימה, אני בהיי, הוא נגמר. או אני אוכלת משהו טעים, הוא נגמר. אני יכולה לאכול עוד ועוד ועוד, ואז תהיה הבסה וחוסר נעימות. אז אני לא יכולה להשאיר לאורך זמן את התחושה הנעימה. ככה זה הטבע של עולם התופעות. ולעומת זאת, אני לא יכולה לדחות
את מה שלא נעים לי, שאני מפחדת ממנו. מה שקרה עכשיו, שעורר אצלנו את הפחד הכי קיומי, פחד מוות. אז אני לא יכולה לשלוט לא בזה ולא בזה, ועדיין זאת סיבת הסבל שלי, אני מחפשת ודאות. אבל אין ודאות. כי אין יכולת לשלוט במה שיקרה. אין לנו. אנחנו חיים באשליה כל החיים, ביום יום, שהנה יש לי איזשהו סדר יום, וזה משקיט אותי, והנה יש לי חוויה של שליטה, ואני אשתמש בווייז, זה עוד משהו שגורם לי לשלוט. אנחנו כל הזמן מחפשים חוויות של שליטה, והשליטה היא אשלייתית, ולכן אנחנו מהר מאוד יכולים להתנער ולחוש חרדה ופחד, כתוצאה מזה שמשהו לא בדיוק כמו שאני רוצה שיהיה, כי אני רוצה לשלוט, ואני רוצה שתהיה לי ביטחון וודאות. אבל אנחנו למעשה מחפשים בחוץ דברים שלא יכולים להתקיים. זה חלק מהסבל שלנו. אז לכן הכוונה היא לחזור חזרה פנימה. לחזור חזרה לגוף. איך אני חוזרת לגוף? בואו ניגע בגוף. נשים ככה את הידיים על הברכיים, נלחץ אותם, נרגיש את הגוף. יופי. נרגיש את כפות הרגליים, נחבק את עצמנו, נרגיש את הכתפיים, ניצור חוויה של גבולות. ברגע שאנחנו בחוויה של הגוף, אנחנו לא נמצאים בראש. הראש שלנו, האונות שלנו, לוקחות אותנו, בעיקר בידע שאני גדלתי עליו, האונה השמאלית השכלתנית שלנו, לוקחת אותנו לעבר ולעתיד. ובעבר, איפה הדאגה נמצאת? בעתיד. על מה היא מסתמכת? על פחדים שהיו בעבר. אז כל עוד אני בעבר ובעתיד, זה אני בדאגה של מה יהיה, אני למעשה נכנסת למעגל הסטרס. מעגל הסטרס, כי זה המעגל שמפעיל את מנגנון הסטרס בגוף, את בלוטת האדרנל, שמורידה, שחררת אדרנלין וקורטיזול לגוף שלנו, ולמעשה מתחילה ליצור תנועה מתמדת, וחוסר שקט ודופק גבוה ופחד וחרדה. כשאני נמצאת בתדר הזה של מעגל הסטרס, אני לעולם לא יכולה להיות במעגל המשלים, שהוא המעגל המרגיע. זה עובד או זה או זה. המעבר בין זה לזה, דרך אגב, זה דרך נשימה. אנחנו יכולים דרך נשימה איטית וארוכה לעבור ממצב של סטרס למצב של רגיעה. אבל את זה אתם כבר יודעים. אני רוצה לגשת לתרגיל של הממד הפנימי. מה אנחנו עושים? אנחנו משתמשים בדימוי. עכשיו, אם קשה לכם לדמיין, תחשבו, תמציאו, זה אותו דבר, זה עובד. אין לזה משמעות. אני אראה לכם איזשהו איור שבא מה-EMF. אתם רואים פה את הדמות הזאת? רגע. רואים את התמונה למעלה, שיש, שיש קרן של אור. קרן של אור שיורדת חזק, ולמעשה אני המשכתי אותה בתוך בציור הזה, שהיא נכנסת לתוך האדם, מקודקוד הראש, עוברת באמצע שלו, ויורדת אל מתחת לרגליים. אז הרעיון הוא כזה. שימו יד על קודקוד הראש. על החלק הכי גבוה בראש, אותו חלק שהיה פתוח כשהיינו תינוקות. המרפס. חזק, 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 ואז נשחרר, ופשוט נעביר את תשומת הלב. עם עיניים עצומות, עם העיניים הפיזיות, אני ממש מנסה להסתכל כאילו על המקום הזה. אני לא יכולה להסתכל כמובן, אבל בחוויה אני מביאה את העיניים אל עבר קודקוד הראש. זה יכול קצת לכאוב בעיניים בהתחלה. ואז מה שאני עושה, אני חושבת על אותה פעם שהסתכלתי על השמש והיא סנוורה אותי, ובכל זאת נכנסה קרן לתוך העין. אני חושבת, מדמיינת, מציירת, מחליטה, להכניס את הקרן הזאת דרך קודקוד הראש אל אמצע הגוף, בין המוחות. נתחיל עם בין המוחות,
ניתן לקרן הזאת להיכנס בין המוחות. עכשיו תחשבו שהקרן היא כמו פנס גדול שנדלק בחדר חשוך. ואז למעשה היא מתחילה לעבור ממש ממש באמצע. ואני רוצה להכווין אותה למעשה, להביא אותה ללב. אז זה כמו קרן, כמו איזה מעלית שאני מורידה, מין תווך כזה עגול, שאני מורידה אותו פנימה אל אזור הלב. שימו יד על הלב, גם יד שנייה, רק תרגישו את האזור שאתם רוצים למעשה להביא אתכם בתור דמות קטנה, בתוך מעלית שמגיעה בתוך הציר אור הזה שהוא כמו פיר של מעלית, והמעלית הזאת יורדת לאט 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 ומגיעה אל אזור הלב. בלב אתם יוצאים מהמעלית הזאת, יש כפתור שאתם פותחים את המעלית, בצליל פותח את הדלת, ואתם יוצאים למסדרון, ובמסדרון הזה יש 4 דלתות בצבעים שונים. דלת אחת היא הממד שלכם, חדר הביטחון שלכם. אז תבחרו איזה צבע אתם רוצים, ואל תיכנסו עדיין. תצביעו על הדלת, תעמדו לידה. ועכשיו אתם בוחרים במין איזושהי אמירה פנימית, אני נכנס אל חדר הביטחון הפנימי שלי. אני נכנסת על המרחב הבטוח שלי. כי כשאתם תפתחו את הדלת, יש סף קצת גבוה. זאת אומרת שצריך להרים רגל כדי לעבור אותו. אז אתם פותחים אליכם את הדלת, ורואים את הסף, ומחליטים איך אתם עוברים את הסף כדי להיכנס אל המרחב הזה, וסוגרים את הדלת מאחוריכם. ברגע שסגרתם את הדלת, אתם מתבוננים במרחב, שהוא המרחב הבטוח שלכם. ודרך אגב, זה לא חייב להיות חדר פיזי ממשי, זה יכול להיות החדר שלכם בבית, זה יכול להיות חדר שהיה לכם פעם, וזה יכול להיות משהו, מקום בטבע, שאתם מרגישים בו בטוח, אבל צרו את הגבולות, כדי שהחוויה תהיה של מקום בטוח לחלוטין, רק שלכם. ואז תתחילו לבנות אותו, לעצב אותו, להחליט, אולי מתאים לכם מה שיש כבר, ואולי בא לכם שזה יהיה יותר מפנק, ויותר קוזי, ויותר בטוח. אז תיצרו, אולי בא לכם שזה יהיה ארסל, אולי מיטת מים, אולי מה שבא לכם. כיד הדמיון הטובה, קחו כמה רגעים. ועכשיו, אחרי שאתם מרגישים בנוח ונעים, אתם רוצים להביא אל המרחב הזה איזושהי דמות מהחיים שלכם, מהעבר, איש או אישה, וזה יכול להיות גם מישהו לא אנושי, מלאך, אופייה או דמות מסרט, מישהו שהם חושבים עליו ונותן לכם להרגיש טוב. ואתם צריכים אותו כדמות שנמצאת במרחב, היא לא פעילה יותר מדי, אבל יש לה נוכחות. ותביאו אותו לשם. ותראו את העיניים האוהבות שבהם
הדמות מביטה עליכם. היא מקבלת אתכם, היא לא שופטת, היא לא מבקרת, היא אוהבת. קחו שאיפה עמוקה. עכשיו אנחנו רוצים להזמין את הצעיר או הצעירה שלי שהרגישו לא בטוחים. אני מזמינה לבוא לידי אותי בשלב צעיר, מוקדם, שהרגשתי לא בטוח, לא בטוחה. ואני מסתכלת עליה, אני מסתכל עליו, ומזהה את עצמי. הרבה פעמים אנחנו לא מאוד אוהבים את ההיבטים שלנו מגילאים שונים, והרבה פעמים כן. בכל מקרה יש לנו הזדמנות עכשיו לבדוק מה חסר לו, מה חסר לה, מה כאב לה, מה היא הרגישה, ומה היא צריכה כדי להרגיש טוב יותר, עכשיו, במפגש הזה. אז תשאלו ותאפשרו לתשובה להגיע בקלות. וגם אם אין תשובה מאוד ברורה, תזכרו שאתם יודעים את התשובה, אתם חייתם את זה, תספקו את התשובות לעצמכם. תראו מהו המעשה כרגע, ברגע הזה, שאני יכולה לעשות כדי לעזור לו, כדי לעזור לה, להרגיש או להתייחס אחרת אל השלב הזה, לחיים האלה, בסיטואציה הזאת. משהו במעשה שלי היום יתקן את החוויה הפנימית שלו. ואם הוא ירגיש יותר טוב, קצת יותר טוב כרגע, אני היום, שהדמות הזאת שוכנת בתוכי, ומגיבה באוטומטים שלי, תוכל להגיב ממקום אחר, טוב יותר, בטוח יותר. אז בבקשה לא להסתפק במילים, לעשות מעשה שהולך לתמוך בו עכשיו. יופי, נפלא. שינוי אפשרי רק הוא ואתה, רק היא ואת. ועכשיו יש לנו הצצה נפלאה על חלקים בתוכנו שעדיין מרגישים לא בטוחים. ומה שעשינו עכשיו, אנחנו נוכל לעשות את זה עוד פעם ועוד פעם. אתם תראו שכל פעם תפגשו חוויה או צורך דומה אבל אחר. אז אנחנו מנקים עוד קצת ועוד קצת ויוצרים לנו שורשים יותר עבים ויותר עמוקים כדי להחזיק את העץ הזה שאנחנו, וכדי לאפשר לענפים שלנו לתפוס כיוונים וגדלים ועוצמות ולהיות מי שבאנו להיות בעולם הזה. נשמה ענקית בתוך גוף. אז בואו ניפרד. כשנזכור ונגיד להם,
את כל הזמן בתוכי, אתה כל הזמן בתוכי, אני מבטיח להמשיך לדאוג או לחבק או כל מה שאנחנו מבינים שהם צריכים. אנחנו נפרדים לזמן מה, אבל למעשה אנחנו ממשיכים להיות ביחד בלב. וכל פעם שעולה ספק או פחד, אנחנו שמים יד על הלב ומבינים שזה הילד או הילדה שצריך לספק אצלם תחושת ביטחון, חיזוק. אז אנחנו לאט לאט ניפרד, נודה לדמות שהייתה שם במרחב ביטחון שלנו. נודה למרחב הזה של הלב המהמם שלנו, שהוא באמת הרבה יותר ממשאבה. הוא לב העניין. ונתכונן לחזור לכאן ועכשיו. נצא אל המעלית, מהסף נרים את הרגל ונעבור את הסף, ואז נפתח את הדלת ונסגור אותה ונלך אל המעלית. ניכנס פנימה ונחזור בחזרה אל כאן ועכשיו, אל הרגע הזה. נחזור לתחושות הגוף. אפשר ממש שוב לגעת בגוף שלנו, לחבק את עצמנו. מגיע לנו, אנחנו ראויים, מתוקים כל כך. ממש להגיד תודה על האפשרות לתמוך בעצמי, לחזק את הביטחון הפנימי שלי, כשמסביב יהום הסער, כשהסערות גבוהות בחוץ, אנחנו צריכים לדעת שהביטחון האפשרי הוא בפנים. הוא ממש בתוך החיבוק הזה, בתוך הערסול הזה, בתוך החוויה שלה, כאן, עכשיו, אני איתי. וזה עובד מאוד מאוד טוב עם ילדים, כדאי לכם לנסות את זה איתם, הרבה יותר קצר. אז בואו ניקח כף יד לכף יד, ונביא אותם אל מרכז הלב, נרכין ראש, ונודה לעצמנו על החסד הזה, שאפשר לנו היום, כמתנה, לכל החלקים שבנו. ועם האור הזה מתוך הלב שלנו, ממש כמו קרן, שאנחנו יכולים לפתוח את הידיים, ולראות שמהלב יוצאת קרן, ועוטפת את האנשים שאנחנו אוהבים ודואגים. עוטפת הקרן כמו בספירלה צהובה, עולה ממטה כלפי מעלה, את האזור שבו נמצאים היקירים שלנו שאנחנו דואגים להם. את כל אותם אלה שלא נמצאים כרגע, ואנחנו כל כך אוהבים ורוצים לעטוף אותם, ולעטוף את נשמתם בדרכם מעלה. ואנחנו רוצים לעטוף את כל מי שאין לו בית, וחווה את כל הטראומות, ונמצא בתקופה של כאוס, ממש לשלוח קרן שמתנהגת כמו ספירלה ועוטפת. פשוט דמיינו קבוצה של אנשים ותעטפו אותם. ובמיוחד נשלח לכל החטופים, באשר הם, להזכיר להם שיש להם בפנים את הלב, את הילד או הילדה, את המהות שהיא נצחית ויכולה לעטוף את הכל. אז תודה רבה.